הדבר הכי אמיץ שיכול שגריר ישראלי לקום ולומר לקהל יהודי מדרום אפריקה ביוהנסבורג זה I am a Kryptonian. ואני... יש פה חבר גם מדרום אמריקה, צריך להסביר את זה. וגם לא מדרום אמריקה, מהארצות. ובכן, יהדות דרום אפריקה היא הדבר המופלא ביותר שהתרחש במרחב האטלנטי היהודי. מכיוון שאף אחד מאבות אבותיהם של יהודי דרום אפריקה בכלל לא התכוון להגיע לשם. הוא התכוון להגיע לאמריקה, אבל בלונדון איכשהו האוניות נסיעו דרום אפריקה היה יותר זול אולי, ואז גרעינים הקימו משפחות והמשפחות התרחבו, ואין ספק שדרום אפריקה מקיימת על אדמתה את אחד הקהלים היהודיים המרשימים והנפלאים ביותר. ובתוך זה כמובן, יהודים כיהודים קצת רבים, מחפשים סיבה לריב. אז יוהנסבורג היא העיר העשירה ביותר בכל יבשת אפריקה. אבל קייפ טאון היא העיר היפה ביותר בכל יבשת אפריקה. יהודי קייפ טאון הם גם קצת יותר ליברליים מיהודי יוהנסבורג, אם אפשר להגיד דבר כולל כזה, אז יש תחרות ביניהם. והשגריר הישראלי, יש לו מעון רשמי בפרטוריה, אחד המסמכים הפיוטיים היפים ביותר הוא כתב האמנה של שגריר לארץ כהונתו, ושם מבקש נשיא המדינה, במקרה של איזיה משה קצב, מבקש מהנשיא הדרום אפריקאי לאפשר לי לגור במחיצתו ולקיים את שליחותו. הוא גם מספר לנשיא הדרום אפריקאי שהוא מכיר אותי ושאני איש אמין, ישר, ואומר את דבר הריבון בישראל בנאמנות מוחלטת. לשמחתי, משה קצב לא הכיר אותי, אני לא אדם אמין, ועובדה שאני כבר לא משרת את הממשלה שלנו. ולכן, להגיד, אני מיוהנסבורג בקייפ טאון זה עוד נסבל, זאת חבורה ליברלית, אבל להגיד, אני מקייפ טאון ביוהנסבורג, זה יכול להיות כרוך גם בגירוש מבית כנסת, זה ממש חמור. ולכן, הדבר הבא שאני הולך להגיד הוא כמעט באותה רמת סיכון, אני בא למנוף ואני אומר, אני ירושלמי. יש פה ירושלמי? יש. אני לא חושב שאני יכול להרצות לכם על דרום אפריקה. אני גם לא חושב שאני יכול להרצות לכם על אפרטהייד. אינני חושב שאני יודע יותר מכם, לא על דרום אפריקה ולא על אפרטהייד. ולכן הייתי רוצה לנצל את 17 הדקות שנותרו לי כדי לגרות שיחה. והייתי רוצה להעיר כאן שתי הערות קצת פרובוקטיביות. הראשונה נוגעת למימד המוסרי של החוויה הדרום אפריקאית המובהקת, ההתנסות של אומה בשלטון גזעני. לפני 40 שנה עלה על הקרשים בתיאטרון הדרום אפריקאי החתרני, המחתרתי, מחזה פיליטון בנוסח אפרים קישון. אני בטוח שרבים מכם מכירים אותו. הוא נקרא סיזווה בנזי איז דד. הוא מספר את הסיפור הבא. בא שחור דרום אפריקאי אל קרובי משפחתו, בעיר פורט אליזבת. זאת עיר שידועה בדרום אפריקה בתעשיית הרכב, הרכבת רכב. והוא מחפש עבודה. לא רק שאין לו עבודה, אין לו רישיון.
אין לו רישיון להיות בפורט אליזבט. יש איזה שהן גדרות פיזיים וגם חוקיים שמונעים ממנו להיות שם, אלא אם כן יש בידו רישיון. ושני קרובי המשפחה, אחד שחי בפורט אליזבט ועובד בפתח צלמנייה, עבד בהרכבת רכב, אבל הוא פתח צלמנייה, וקרוב משפחתו שנמצא שם כשלא כחוק, הולכים לבית המרזח, לשבים, ומחפשים מוצא לדבר הנורא הזה שאין עבודה. ובדרך הביתה, כשהם כבר קצת שטויים, אחד פורש הצידה, מאחורי איזה פינה, לשתים, טבע האדם. הוא נתקל בגופה. מיד הם מחטטים בכיסים של הגופה, ומסתבר להם שהאדם שמת, יש לו רישיון עבודה. מה עושים? מחליפים את הזהות. לוקחים ממנו את התעודות שמאפשרות לעבוד שם, בתעשיית הרכב של פורט אליזבט, לשלוח כסף הביתה. והנה הצלמנייה, שם אפשר לשתול צילום אל תוך התיעוד של האיש המת. והאיש מחליף את זהותו, ויש לו חיים. בזהות החדשה יש לו חיים. אני הייתי מוזמן לראות את ההצגה הזאת במהדורה חדישה, אבל משוחקת בשחקנים המקוריים. שני אנשים מבוגרים מאוד, שניהם הזכירו לי את סמי דייוויס, אנשים מלאי הומור, ששיחקו בפני קהל שחור, אבל גם לבן, ועוררו גלי צחוק עצומים במרכז התרבות של פרטוריה. אבל בעיניי היה בהצגה הזאת גרעין בעל חשיבות עצומה כדי להבין את דרום אפריקה. מה קרה בשנת 94? אם נצליח להבין מה קרה בשנת 94, אולי נבין מה המשמעות של אפרטהייד. ההצגה סיפרה לי שהרעיון שלכל איש יש שם ושמו נתן לו אלוהים הוא רעיון שניתן להפר אותו. אבל הפרת הרעיון שלכל איש יש שם היא הפרה מסוכנת מאוד. יש מאחוריה תביעה שלטונית, חברתית, ארגונית, שאומרת, השם ראוי רק למי ששייך לנו. כל האחר, אחד האדם הוא, שמו לא חשוב. ישראל איננה מדינת אפרטהייד. הציונות איננה דומה שמבוססת על אידיאולוגיה שאומרת שם יש רק לנו. אבל בישראל המודרנית יש חוויה מצטברת של שלילת הזכות לשם לכל מי שאיננו שייך לנו. וזה מסוכן. לפני שאני מפתח את הרעיון הזה, אני רוצה מיד לגשת לרעיון הבא. והוא מדיני. לנו נדמה שהקיום שלנו כאן, במתכונת שמוכרת לנו, מדינת ישראל, מדינת היהודים, מדינת הלאום היהודי במזרח התיכון, בגבולות אלה או אחרים, שלזה יש נצח. אני רוצה לבוא ולומר כאן, יש מדינות
בהיסטוריה האנושית המודרנית, שנבנו סביב רעיון שגוי, והן נעלמו. הן אינן יותר חלק מהמציאות המדינית הזמנית. אני יכול למנות בקלות את מזרח גרמניה, דרום וייטנאם ודרום אפריקה במתכונתה הקודמת, כמדינות עם ממשלות, עם חיים אזרחיים שפשוט נעלמו. כתוצאה מנסיבות מדיניות או צבאיות מדיניות שהשתנו. מדינת ישראל ניסתה ונכשלה בניסיונה להיכנס לפנתיאון עולמי של נרטיב התקומה, הקוממיות, המאבק לעצמאות. באפריל 1955 התכנס העולם החדש של המחצית השנייה של המאה ה-20 בבנדונג. יש פה ג'ני פה? היי ג'ני. בבנדונג, אני שאלתי על ג'ני מכיוון שהיא שמעה כבר את החוכמה הזאת שלי. אני שמח שרק אדם אחד שמע את זה. אנחנו, למעשה אני כאן כי דיברתי במסגרת יזמן ג'נבה וג'ני הייתה שם. ואמרה, בוא תדבר גם אצלנו בפורום צורה. אז הנה אני, היי ג'ני. בבנדונג התכנס העולם החדש. ישראל ניסתה לשגר נציגים לבנדונג באפריל 55. ללא הצלחה. אינדונזיה פשוט חסמה את האפשרות להגיע. אחד הכוכבים בבנדונג היה גמאל עבד אל-נאצר. בבנדונג בנו את הנרטיב של הקוממיות העולמית נגד המשטר הישן, משטר הקולוניות. נכחו נציגים של 29 מדינות בלבד. אז היו חברים באום 57 מדינות. בהחלטת החלוקה בכתב בנובמבר, הנרטיב שלנו, הצביעו רק 56 מדינות. מדינה אחת לא נכחה, תאילנד. אילו היו מצביעים ביום הנאומים של נתניהו ועבאס 193 מדינות, לא היינו רואים את תוכנית החלוקה מתקיימת. בגלל בנדונג. שם הוקם הגוש האפרו-אסיאני, שלימים, זמן קצר אחר כך, הפך להיות גוש המדינות הבלתי מזדהות, והגוש הזה אסף אליו את כל המדינות החדשות שקמו ב-50 השנים האחרונות. המדינות החשובות בגוש האלה הזה היו סין, הודו, מצרים. ומה שגמאל עבד אל-נאצר עשה שם, הוא לא סיפר את הנרטיב המצרי, הוא סיפר את הנרטיב הפלסטיני. הוא ראה את עצמו המושיע של העם הפלסטיני, שבתהליך הדקולוניזציה במזרח התיכון נותר במצב של כיבוש. אנחנו לא הסכמנו.